וכבה אל אדוני חזק, מי יאמץ ליבך, וכבה אל אדוני. אין קדוש קדוני, כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. כי מי לא עמי בלדי אדוני, ומצור זולתי אלוהינו. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למרכנו, נודה למושיענו. ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו. אתה תושיענו, אתה תקום, תרחם ציון, כי עד לכן אינה עקיבה מועד. אתה הוא אדוני אלוהינו, שהטילו אבותינו לפניך כתור את הסמים. בזמן שבית המקדש קיים, כאשר צבית אותם, היד משה נביא אחר כתוב בתורתך, ויאמר, אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושכלת, וכלבינם, סמים ולבון זקה. בד בבד יהיה, ועשית אותה כתורת, רוקח <מח> מעשה רוקח, ומולך טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבעל לך שמה. קודש קדשים תירחם, ונאמר והכתיר עליו, אהרון כתורת סמים. בבוקר בבוקר בהתיבו, את הנרות יכתירנה, ובהעלות אהרון את הנרות, בין הארבעים יכתירנה, כתורת תמיד לפני אדוני, לדורותיכם. תנו רבנן, רב, פתאום כתורת קיצד? שלוש מאות ושישים ושמונה מנים היו בה. שלוש מאות ושישים וחמישה כמניין למות החמה, מלא בכל יום, מחציתו בבוקר. ומחציתו בערב, ושלושה מנים מתרים, שמהם מכניס כהן גדול, ונוטל מהם מלוך אופנה ביום הכיפורים. ומחזירן נמכתשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה, ואחד עשר סמנים היובה. ואלו הן הצורי והציפורן, והחלבנה והלבונה, משקל שבעים שבעים מנה. מור וקסיעה ושיבור לנרד וחרקום, משקל שישה עשר, שישה עשר מנה, הקושט שנים עשר, כילופה שלושה, כנמות, תשעה, פוריד קרשינה, תשעה קבין, ין קפריסין, שאין תלת וקבין תלתה, ואם לא מצא ין קפריסין מביא חמר, חיבר עתיק, מלח סדומי, יתרו הובה, מעלה עשן כלשהו, לבי נתן המבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהו, אם נתן בה דבש בסלח, ואם חיסר אחת מכל, שמה מניה. חייב מיתה רבן שמעון לגמליאל אומר הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצה הכתב, בורי גר שינה בעם כדי לשפוט בה את הציפורן כדי שתשנה אין קפריסין לבא ובה כדי לשרות פה את הציפורן כדי שתעזה בה מרגעים מפין לה, אלא שאין מכניסין מרגליים במקדש מפני הכבוד תניאר רבי <תניאר> נתן אומר כשהוא שוחק אומר הדק, היטב ותבדק, מפני שהכל יפה לבשמים, לחצה אין, כשרה לשליש ורביה לא שמענו, אמר ביהודה זה הכלל, אם כמידתה כשרה אין, אם חיסר אחת מכל סממניה, חייב מיתם, תנא ברקה אחת לשישים ולשבעים שנה, הייתה הבאה השם לחצה אין, ועוד תנא ברקה פרם. אילו היה נותן בה כרטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני רכה. ולמה אין מערבין בה דבש? מפני שהתורה אמרם, כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו. היא של אדוני ה' צבאות עמנו, לנו אלוהי יעקב סלע. ה' צבאות אשרי אדם מוטה הפך, אדוני הושיעה המלך יעננו ביום קורנו. והרבה על אדוני, מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם. ופשנים כאן מוניות, תנד ואליהו כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. שנאמר הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות אלא הלכות. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. שנאמר בכל בנייך לימודי אדוני ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אל עוונייך, שלום בחילי שלווה באמנותייך, למען אחי ורעי אדברה שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו, הבקשה טוב לך, ולבנים לבניך, שלום על ישראל, שלום רב לאוהבי תורתיך, ואין למו מכשול, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.